אפרוחים הפוכים, כתבה ריקי זקן. שני אפרוחים, שני חברים, אחד כהה, השני בהיר. אחד גדול, השני קטן, אחד קשה לו, לשני קל. צועדים להם בקצה הנחל, שני אפרוחים, לא זהים בכלל. אחד גבוה, השני נמוך, אחד שמנמן, השני כחוש. שני אפרוחים, שני חברים, בקצה הנחל, אחד עוצר, השני ממשיך. שני אפרוחים בקצה נחל נפרדים. אחד עייף, השני ערני. אחד נשאר לנוח, השני המשיך. אחד פקח עיניו, השני עצם. אחד המשיך וצעד, השני נשאר וחלם. שני אפרוחים, שני חברים טובים, היו ביחד, עכשיו כל אחד לבד. אפרוח בקצה הנחל, חם לו, לפעמים קר, רעב, לפעמים שבע, חושב, לפעמים יודע. מטפס למעלה, יורד למטה, אל חברו הוא שב. שני אפרוחים, שני חברים לא זהים, בקצה הנחל נפגשים. האחד צלה לעומק, השני נותר ברדודים. הם יצאו מן הבית, כעת הם שווים. אחד מושך לשמאל, השני מושך לימין. אחד צוחק, השני רציני. אחד צועד בקו ישר, השני בפיתולים. שני אפרוחים כל כך שונים, הם לא דומים. והם החברים הכי טובים.